לקחו טנק, רצו לבוא עם טנק ונגמש לכנסת, גדי. אז קודם כל, אני רוצה לפנות את תשומת לבכם לזה שהאנשים האלה כלואים במידה מטורפת בתוך תיבת תעודה שמגבירה את עצמה, וזה התוצאות החמורות, יעקב, של הדחתים ממדור הדעות של הארץ. הם לא יודעים מה חושב הציבור, שאני הצגתי אותו. אני הצגתי 90% מהאנשים שם. אבל השמאל זה נטייה שלו כבר הרבה זמן. ואני אוסיף אל כל אלה תל שך, שאומר, אם יהיה פה משבר חוקתי, ויקרה מה שגדעון סער מרמז, הם מאיימים, בעיניי זה איום סרק. מתכנן, מקווה מייחד. בעיניי זה איום סרק, מפני שזה מהלך התאבדותי. זה מהלך, זה יהיה הדבר האחרון אני כבר לא קונה את זה. אז אני אומר לכם, אני חושב שאנחנו גם לא צריכים להיכנס, לשמוע את תיבת התעודה שלהם בכזה ווליום, כי זה פידבק של רמקול שנכנס למיקרופון, של מיקרופון שנכנס לרמקול של עצמו. הדבר, זה לא הרוח של הציבור הישראלי, אבל הדברים החמורים ביותר בעיניי, אמר רוני אלשיך שמה, שאם יגיע המשבר החוקתי הזה, וחלילה הוא אמר שלא יגיע, ובגץ יפסול את הרפורמה, לדעתו השבק יציית למה שהוא קורא שלטון החוק, כלומר לשופטים. עכשיו, אני צריך, זה דבר לא מדהים. רק דבר שעליו צריך ללכת לכלא במדינה שבה באמת יש שלטון חוק שבשמו הוא מדבר. אני רוצה להזכיר לכם מי זה רוני אלשיך. תחת רוני אלשיך העיצו את השבקיזציה של משטרת ישראל, את שיתוף הפעולה הקטלני שהפך את התקשורת הישראלית ברובה מכלבת השמירה של הדמוקרטיה לכלבת התקיפה של הפרקליטות שמשתיקה כל ביקורת, וככל שאתה עולה בתקשורת למומחים היותר גדולים, ככה הדבר הזה מחמיר. אבל רוני אלשיך, ושוכחים את זה, הוא בא לכנסת ורצה להגיד, ורצה שהכנסת תיתן את הברכתה לרעיון המטורף, שרוב משאבי המשטרה יושקעו במניעה. אתה יודע מה זה מניעה? מניעה זה מה שהשבק עושה, זה לעקוב אחרי אנשים שלא חשודים בכלום. זאת אומרת, רוני אלשיך, אם היית נותן לו, פגסוס, אם היית נותן לו, זה המימד החמישי ששם הוא חשוד, וזה פגסוס הפרשה שהשתיקו אותה למרות ש... תראה, כל העיתונות פה, לי פסלו מאמר על זה, אסור להגיד את זה, כל העיתונות פה קיבלה את הבלוף המטורף, שנקרא ועדת מררי, שהאנשים האלה זיקו את עצמם, ואמרו שאין פגסוס, לא עשו כלום. השפוע הפעילו פגסוס כנגד אשתו של ראש עיריית חדרה, בטענה שיש לה חומרים פדופילים, לא, זה לאבריאל, לאבריאל, נגד אבריאל, נגד... הוא ואשתו. הוא ואשתו, שהיא לא נאשמת בכלום, שיש להם חומרים פדופילים במחשב. הם פתחו מיקרופונים של טלפונים באמצעות פגסוס מסביב לראש הממשלה. אבל אני רק אגיד מילה אחרונה על זה, רבותיי. אבל זה לא סכנה לדמוקרטיה. הקליטו את ראש הממשלה. ככה מגינים על הדמוקרטיה, לימור, היא מתגוננת. אני רק במילה אחת, חברים, כי זה הדבר הכי מפחיד, הדבר הכי מסוכן לזכויות אדם. מה שמסוכן לזכויות אדם זה בג"ץ שהפך לחותמת גומי לבתי משפט שמאשרים את המדיניות המטורפת הזאת של השבקיזציה של ישראל. אז מילה אחת על זה. בזמן שהעיתונות מרגיעה אותנו שלא השתמשו בפגסוס, זה היה טעות פה ושם. יש 500 איש בהר חוצבים שעובדים תחת אנשים מ-500 שיושבים על נשק סייבר שמופעל נגד ישראלים על ידי המשטרה. ואתם מורחים אותנו שהפעילו את פגסוס פעם אחת נגד פילבר? תשמע עוד שם קוד. דיברת על הר חוצבים, 500. אמם 5, תזכור את השם הזה, שם של יחידה סודית במשטרה, מימי אלשיך, אמם 5, יחידה שכל תפקידה הוא לחפש דרך פגסוסים, היא לא יושבת בהר חוצבים, היא יושבת במקום אחר, המשך ישיר למזרחי ולמני יצחקי, תזכור את השם, זה יתפוצץ.